שלום לכם, כאן נתנאל סמריק. עדכון אישי, חדשותי, של מה שנעשה כאן בבית ההוצאה לאור בקונטנטו נאו. באמת, השיח המדינתי, משפחת ריבלין, רעיית נשיא המדינה, עוברת את השתלת הריאות, והתורם, זיכרונו לברכה יאיר, בוגר בית הספר שבו לומדים שלושת הילדים שלי, זו שיחת היום בקהילה, בבית ספר זומר ברמת גן, בית ספר ברוח האנתרופוסופי, ומה שמדהים בתוך התהליך הזה, איך הקהילה עוטפת את המשפחה של יאיר, איך היא עוטפת את המשפחה, את האחים שעדיין לומדים בבית הספר, מגוננת, קוראת לסייע, והמשפחה זקוקה כרגע לגיבוי, לתמיכה, לחיזוק, לעזרה. וגם אסוציאציה למפגש אחד עם רובי ריבלין, נשיא המדינה הצעיר, מגיע לעמדה של קונטנטו נאו ב שבוע הספר העברי, כיכר רבין, עובר, רואה ספר של הסופר אגב אופיר עקיבא, ואומר, רוצה אני לרכוש את הספר. אנחנו כולנו רואים לו, כבוד הנשיא, מכיר אותו ככתב מפלגות צעיר בגלי צהל, אפשר לתת לך את הספר במתנה. הוא אומר, לא משנה אם זה 50 שקלים או 100 שקלים או כמה שזה לא עולה, אני רוצה לשלם. ואותי, כך הוא אומר בחצי חיוך, לא יתפסו מקבל מתנה בחינם. חייכנו, הבנו את הרמז, זה הרגע אחרי קרב הגלדיאטורים בינו לבין נתניהו, ימונה או לא ימונה לנשיא המדינה, והרמז הזה שהוא הניח על התנהלות, אפשר ללמוד ממנו הרבה, רובי ריבלין. אז איחולי הצלחה מאוד מאוד גדולים למשפחת ריבלין, ותנחומים מאוד מאוד גדולים למשפחה של יאיר, לאחים, לאבא ולאמא. כאן, העדכון הזה של קונטנטו נאו.